שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נפתור תרגילים בבסיס ומימד, אבל מעל שדה סופי. מיועד רק לאלה שלומדים שדות סופיים. ושימו לב, לא נפתור פה תרגילים סטנדרטיים, כי תרגילים סטנדרטיים כבר ראינו איך עושים, רק החשבון משתנה ומבוצע בשדה סופי. אנחנו כאן נפתור תרגילים שהם ייחודיים לשדות סופיים. אז בואו נתחיל. תחילה כמובן נזכר בתיאוריה. V מרחב ממימד N מעל שדה F, אז כל קבוצה עם יותר מ-N תלויה ליניארית, פחות מ-N לא פורסת, כל N בתל הם בסיס, כל N פורסים הם בסיס. מימד תת מרחב קטן או שווה ממימד המרחב כולו, ושוויון אם ורק אם המרחב ותת המרחב שווים. במשפט המימדים הראשון שאומר שהמימד של U ועוד W שווה למימד של U ועוד המימד של W פחות מימד החיתוך. כל המשפטים האלה נכונים גם מעל שדות סופיים. אז הנה התרגיל הראשון. V יהיה Z3 2 מעל Z3. כמובן שב-Z3 אני מזכירה כי מזמן לא ראינו שדות סופיים, המספרים ב-Z3 הם 0, 1 ו-2. זכרו, V זה F2, רק שהפעם F שדה סופי. אנחנו רוצים למצוא את כל תתי המרחב השונים של V, ולחשב כמה איברים יש בכל אחד. שימו לב, שאלה כזו לא נוכל לשאול מעל שדה אינסופי, כי מעל שדה אינסופי יש אינסוף תתי מרחבים. כבר ראינו תרגיל כזה. אבל כאן הכל סופי. גם כמות תתי המרחבים וגם כמות האיברים בכל תת מרחב. ולכן אנחנו עכשיו נבדוק כמה יש וכמה איברים יש בכל תת מרחב. אז בואו נתחיל. הנה הפתרון. אנחנו נמיין, כדי לא לשכוח שום דבר, את המרחבים השונים לפי המימד שלהם. בגלל שהמימד של V הוא 2, זוכרים, המימד של F2 מעל F הוא תמיד 2, בין אם השדה הוא סופי ובין אם השדה הוא אינסופי. הפעם השדה סופי. עדיין המימד של F2 הוא 2. לכן, מימד 2 זה המקסימום שאפשר לקבל. ולמי יש מימד 2? אך ורק למרחב כולו. לכן רק V עצמו הוא תת המרחב היחידי ממימד 2. הנה דוגמה לבסיס, כמובן אני אקח את הבסיס הסטנדרטי, שגם הוא מעל שדה סופי, נראה בדיוק אותו דבר, 1, 0 ו-0, 1. זה הבסיס הסטנדרטי של F2 מעל F, כאשר F הוא Z3. עכשיו, כל איבר ב-V הוא בעצם צירוף ליניארי של איברי הבסיס, כלומר, אלפא 1 היא 1 ועוד אלפא 2 היא 2. מי זה אלפא? כל האלפות שלי 1 ו-2 שייכים ל-Z3. לכן, כל בחירה שונה של האלפות ייתן לי וקטור אחר במרחב. לכן, כמה וקטורים יש שם? זה תלוי כמה בחירות שונות יש לי עבור אלפא. ולכן, אנחנו יכולים לבחור 3 אופציות לאלפא 1, שזה 0, 1 או 2, וגם 3 אופציות לאלפא 2, 0, 1 או 2. ולכן כמה וקטורים יש לנו סך הכל? נכון, 3 כפול 3, שזה 9. בכל V יש 9 וקטורים. עכשיו נעבור למרחבים ממימד 1. בואו נראה. איך נראה מרחב ממימד 1? הוא צריך להיות ספן של וקטור אחד ששונה מוקטור האפס, ואז אם הוא שונה מ-0 הוא בלתי תלוי והוא פורס, יש רק אחד כזה, המימד יהיה 1. בואו ננסה להבין איך נראים מרחבים מהצורה הזו. ספן של V, כש-V שונה מ-0. כל איבר ב-W, בגלל שזה ספן של V, הוא כפולה בסקלר של V. רק כמה סקלרים יש לי? רק 3. ולכן כמה איברים יהיו פה? רק 3. 3 הכפולות של V. בואו נראה מי הם. 0 פעמים V, פעם אחת V, פעמיים V. 0 פעמים V זה 0, פעם אחת V זה V, פעמיים V, שימו לב, 2 זה בדיוק הנגדי של 1, ולכן זה מינוס V. 2 כפול V זה מינוס V, מינוס 1 כפול V. מינוס 1 כפול V זה מינוס V. כלומר, יש לי כאן את 0, את V ואת הנגדי שלו. גדול למדה שואל, למה לא כתבנו ספן? כתבנו ספן,
כאן. עכשיו אנחנו מפרטים מי נמצא בספן. מאחר והכמות היא סופית, לא כותבים ספן וגם לא כותבים סקלרים, פשוט כותבים את כל הוקטורים. 0, V ומינוס V. בואו נראה כמה תתי מרחבים שונים יהיו שמימדם 1. כולם נראים אותו דבר, 0, V ומינוס V. אני רוצה לספור כמה כאלה יש שהם שונים זה מזה. אז אנחנו יודעים שב-V יש 9 איברים, ספרנו את זה לפני רגע. אבל זה כולל את וקטור ה-0, ואנחנו לא עושים ספן של 0, כי ספן של 0 זה רק 0, לשם עוד נגיע עוד רגע. אז אני לוקחת את כל הוקטורים, בלי ה-0, ומחלקת אותם לזוגות מהצורה V מינוס V. כל זוג כזה, בצירוף וקטור ה-0, ייתן מרחב אחר. כמה זוגות יש לי? אם אני לוקחת את 9 וקטורים שלי, משמיטה מהם את 0, אני נשארת עם 8. את 8 אני מחלקת לזוגות, אני מקבלת 4 זוגות. יש לי 4 זוגות, V מינוס V, V מינוס V, 4 כאלה. לכל אחד כזה אני מצרפת את וקטור ה-0, והנה לכם 4 מרחבים שונים, וכולם ממימד אחד, כי כולם הם יהיו הספן של אותו V. זהו, אז כמה כאלה יש לי ממימד אחד? יש לי בדיוק 4 תתי מרחבים ממימד אחד, שבכל אחד מהם יש 3 וקטורים. זהו, נשאר לנו מרחב ממימד 0, עשינו 2, עשינו 1, נשאר 0. מימד 0 זה רק מרחב ה-0. הנה הוא. וכמה וקטורים יש במרחב ה-0? רק וקטור 1, וקטור ה-0. זהו, אז בואו נראה, נסכם. כמה סך הכל תתי מרחבים יהיו ל-V? 1 ממימד 2, 4 ממימד 1 ו1 ממימד 0. סך הכל 6 תתי מרחבים שונים יש למרחב V. הנה התרגיל השני. הפעם אני לוקחת מטריצות 2 על 2, עם איברים בשדה Z5, וכמובן, מעל איזה שדה? Z5. אנחנו לא מערבבים שדות, גם פה לא מערבבים שדות. F2 על 2, מטריצות 2 על 2, מעל F. מי זה F הפעם? Z5. בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. מגדירים תת מרחב של V, ספן של שתי מטריצות ב-V. A, 1, 3, 3, 0, ו-B, 2, 1, 1, 0. מה אנחנו רוצים לעשות? סעיף ראשון, למצוא בסיס של W ואת המימד. ובנוסף לדעת כמה איברים יש ב-W. כמה איברים יש במרחב וקטורי, אנחנו סופרים רק בשדה סופי. אז בואו נראה. אפשר לראות, בלי להתאמץ יותר מדי, ששתי המטריצות האלה תלויות ליניארית. מאחר ויש לי רק שתי מטריצות, כל מה שנשאר לי לעשות זה לבדוק האם אחת כפולה של השנייה. אם כן, אז הן תלויות, ואם לא, אז לא. כשיש רק שניים, תמיד כדאי לבדוק. רק זכרו, מעל שדה אינסופי, אנחנו מיד רואים את התשובה. מעל שדה סופי, לא תמיד. אז בואו נבדוק. פה כתוב 1 ופה כתוב 2. זה אומר שהסיכוי היחיד לקבל את B מ-A זה על ידי הכפלה פי 2. ניקח את A, נכפול ב-2. אם נקבל את B, סיימנו, הן תלויות. אם לא נקבל את B, הן בלתי תלויות. בואו נראה מה מקבלים. 2A זה 2 כפול 1, 3, 3, 0. 2 כפול 1 זה 2, ברור, ככה בחרנו את 2. 2 כפול 3 זה מעל Z5, 1. שוב פעם 2 כפול 3 זה 1, ו2 כפול 0 זה 0. טוב, היה שווה לבדוק. אני כבר רואה עכשיו ש-B היא צירוף ליניארי של A, היא כפולה בסקלר של A. A ו-B פרופורציונליות מעל Z5. ולכן, מי זה W? הספן רק של המטריצה A, רק של 1, 3, 3, 0. את B אפשר להשמיט. כשיש בקבוצה הפורסת וקטור שהוא צירוף ליניארי של האחרים, אפשר פשוט להשמיט אותו. שימו לב, כל הדברים שעשינו בשדה אינסופי, נכונים גם בשדה סופי. ומה קיבלנו? שהמימד של W הוא 1. מהו בסיס? רק המטריצה A. 1, 3, 3, 0. כמובן שאפשר היה להישאר גם רק עם B, אבל בחרנו להישאר עם A. כמה איברים יש ב-W? זכרו, שאלו כמה איברים יש ב-W. אז אם המימד של W הוא 1,
כל וקטור ב-W, זה אלפא כפול A. כמה כפולות יש לאלפא? 5, כי אני יכולה להציב 0, 1, 2, 3, 4. זהו. אז כמה איברים יש ב-W? 5 איברים. אנחנו ממשיכים. מזכירה לכם, מטריצות 2 על 2 מעל Z5, ו-W היה הספן של A ו-B, כשכבר ראינו ש-B תלויה ליניארית ואפשר היה להוציא מהקבוצה הפורסת. עכשיו שואלים אותי, האם קיים ב-V תת מרחב U, כך שמתקיימות שתי הדרישות הבאות? בואו נראה מה אני רוצה שיתקיים במרחב U. דבר ראשון, ש-V יהיה הסכום הישר של U ו-W. דבר שני, אני רוצה למצוא בסיס ב-U, ששם, בבסיס הזה, הסכום של האיברים בשורה השנייה של כל וקטור בבסיס יהיה 0. כל וקטור בבסיס של U שאתם נותנים לי, בשורה השנייה, סכום האיברים צריך לצאת 0. אני שואלת אם בכלל יש כזה, אני עוד לא יודעת אם יש. בואו נראה. קודם כל נמצא איזשהו בסיס U שיקיים את התנאי הראשון. W ועוד עיגול U יהיה שווה ל-V. אחרי זה, כשמצאנו כזה מרחב, ננסה לשנות אותו קצת, כך שגם הדרישה השנייה תתקיים. טוב, אז בואו נזכר ש-W שהיה הספן של A ו-B, בעצם B נפלה ונשארנו רק עם הספן של A. אז W זה הספן של 1, 3, 3, 0. עכשיו נשטח את המטריצה ונשלים לקבלת 4 בלתי תלויים. למה 4 בלתי תלויים? נכון, המימד של V הוא 4. המימד של מטריצות 2 על 2 מעל F תמיד 4. לא משנה מי זה F. במקרה שלנו F הוא Z5. טוב, הנה השלמנו. 1, 3, 3, 0. שורה ראשונה, בחרתי את 0, 1, 0, 0. למה? כי 0, 0 זאת תהיה השורה השנייה של המטריצה. וכבר מראש מה אני דואגת? שהשורה השנייה, סכום האיברים, 0 ועוד 0, יצא 0. עכשיו אתה שואל אותי למה אני בוחרת 0, 0, 1, 4. שוב, אני רוצה שהשורה השנייה, סכומה יהיה 0. מאחר ואני רואה פה מטריצה מדורגת 0, 0, 1, כבר בחרתי את זה 1. בואו כבר מראש נדאג לתנאי השני, שסכום אברי השורה השנייה יהיה 0. אז אם פה כתוב 1, כמה חסר לי לקבלת 0? 4. עכשיו אני יודעת שהשורה השנייה, במטריצה השנייה של המרחב U, היא 1, 4. מה הסכום של 1 ועוד 4? 0. כבר מצאתי שתי מטריצות עבור המרחב U, שכבר מקיימות את תנאי מספר 2. חסרה לי עוד מטריצה אחת. אני לקחתי כאן את 0, 0, 0, 1. למה? קודם כל, אני חייבת לוודא שיש לי 4 בלתי תלויים. כדי שיהיה לי 4 בלתי תלויים בוודאות, בלי להתאמץ, אני רוצה לראות בעין שלי מטריצה מדרגה 4, מדורגת ללא שורות אפסים. יש לי 1 כאן, 1 כאן, 1 כאן, לכן כדי להבטיח בוודאות ששום דבר לא תלוי לינארית, אני רוצה שכאן יהיה כתוב 1. עכשיו יש לי 4 בלתי תלויים, שזה בוודאות כל המרחב. ומאחר והשלמנו לבסיס, מימד החיתוך יצא באמת 0, כמו שכבר ראינו בשדה אינסופי. עכשיו שואלים אותי למה לא לבחור 0, 0, 2, 3, ואז השורה השנייה תהיה 2, 3, סכום האיברים יהיה 0, וקיימנו את הדרישה. אבל אם אני אכתוב כאן 2, 3, המטריצה לא מדורגת. אם המטריצה לא מדורגת, לא מובטח לי שהדרגה היא 4, כלומר לא מובטח לי שהמרחב, הסכום, יהיה כל המרחב. ולכן אני מעדיפה להשלים עם 1. לוודא קודם כל שיש לי דרגה 4, ועכשיו נדאג רק שהמטריצה הזו תקיים את התנאי הדרוש. אם אני כותבת 2, 3, אני צריכה לדרג, ואם זה מתאפס, כל הבחירה לא הייתה טובה. אם זה לא מתאפס, הימרנו נכון, אבל אנחנו לא עוסקים פה בהימורים. אם כך, זו הקבוצה שקיבלתי עבור U, אבל אני יודעת בוודאות ש-V שווה ל-U ועוד עיגול
ל-W, סליחה, ועוד עיגול U. סכום ישר מובטח לי. כבר ראינו שכשלוקחים בסיס ל-W, משלימים לבסיס של המרחב כולו, הספן של ההשלמה הוא סכום ישר עם ה-W הנתון. ראינו את זה בשדה אינסופי, אותו דבר בדיוק, קורה בשדה סופי. למה? משפט המימדים הראשון. אבל עכשיו המטריצה הזאת לא מקיימת את הדרישה שלנו. ואני לא בחרתי אותה להיות 2, 3, כי אז לא מובטח לי פה בלי לבדוק שהדרגה תצא 4 יחד עם הבסיס של W. אז מה אנחנו עושים? זה הזמן עכשיו להנדס את המטריצה הזו לקבלת הבסיס שאנחנו רוצים. אז מה אנחנו נעשה? קודם כל נרשום שוב מטריצה עם כולם, ונתחיל לעשות פעולות אלמנטריות. פעולות אלמנטריות יבטיחו לנו שהדרגה אכן תישאר 4, וכל הזמן יהיה לנו 1 של W, 3 של U, סך הכל 4, סכום ישר, כי החיתוך יצא 0. אז בואו נעשה את הפעולות האלמנטריות כדי להבטיח את מה שהרגע הסברנו. אז הנה המטריצה של W, בסיס של W, והנה הבסיס של U שכבר בחרתי. עכשיו אני צריכה לעשות פעולה שתבטיח לי שכאן, במקום 0 ו-1, יהיו לי שני מספרים שסכומם מעל Z5 הוא 0. אז אני אומרת ככה, אני צריכה לשנות את 0, אני יכולה לשנות אותו באמצעות ה-1 שכאן. ואז אם אני אשנה את זה, כאן כתוב 1, ואני ארצה לשנות את ה-0 עם ה-1 שכאן ל-4, כדי ש-4 ועוד 1 יהיה 0, מה יקרה? נכון, ה-1 הזה ישתנה גם עם ה-4, אז זה שכאן יהיה 4 לא יספיק, כי אני צריכה לראות מה נשאר לי כאן, האם יישאר 1 כדי ש-4 ועוד 1 יהיה 0, או שפתאום אני אקבל מספר אחר, ואז הסכום כבר לא יהיה 0. לא כדאי לי להשתמש ב-1 שנמצא כאן, כדי לשנות את ה-0 שמתחתיו. כי הוא ישנה לי גם את ה-1 שכאן, ולכן אני לא יודעת מה ההשלכות של זה. מה כן כדאי לי? כאן אין לי מה לשנות את ה-0, אז אני מגיעה למטריצה של W. נכון, אני עומדת להכניס לתוך U משהו מחוץ ל-U, מ-W, אז אני עומדת לשנות את U, כלומר ה-U החדש שאני אקבל, שמקיים את הדרישה, זה לא ה-U שכאן, זה U אחר, אבל זה U שבוודאות יקיים את הדרישה, הרי ה-U שנמצא כאן לא מתאים לנו, אנחנו רוצים לשנות אותו. טוב, אז אני לוקחת, האחד הזה יישאר כי יש פה 0, ולכן אני רוצה שכאן יהיה כתוב 4, מעל יש לי 3. אם אני אקח את השורה הראשונה 3 פעמים, 3 כפול 3 מעל Z5 זה 4. אני אוכל לקבל במקום ה-0 הזה את 4. האחד הזה יישאר 1, כי מעליו יש 0, הוא לא משתנה. 4 ועוד 1 זה 0, זהו, הדרישה שלנו מתקיימת. אם כך, זו הפעולה שאנחנו עומדים לעשות. לשנות את 0 ו-1 באמצעות ה-3 שמעליו, ועם הפעולה, R4 מקבל R4 ועוד 3 R1. כי 3 כפול 3 זה 4. והנה מה אנחנו מקבלים. כמובן שהפעולה הזו משנה לי גם את 3 ו-4 שכאן, שני האפסים האלה הפכו ל-3, 4. אבל לי זה כבר לא משנה, כי אני כבר יודעת מראש שהדרגה היא 4. אז הפעולה האלמנטרית הזו השאירה לי את המטריצה מדרגה 4. כלומר, המרחב הנפרס על ידי 4 השורות האלה, שזה מרחב הסכום, עדיין מימדו 4, כלומר המרחב כולו. והנה מה קיבלנו, 3, 4, 4, 1. כשנהפוך את זה למטריצות, השורה השנייה תהיה 4, 1, והסכום שלה הוא 0. זהו, סיימנו. הבסיס המבוקש עבור U זה 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 4, 3, 4, 4, 1. אם אנחנו כבר סופרים איברים כל הזמן, בואו נספור גם הפעם כמה איברים יש ב-U, למרות שאף אחד לא ביקש. יש לי כאן 3 מטריצות בבסיס. כל איבר ב-U הוא צירוף ליניארי של איברי הבסיס. אלפא כפול הראשון, ועוד בטא כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי. רגע, כל אחד משלושת הסקלרים האלה יכול לקבל 5 ערכים שונים,
ולכן יש לי 5 כפול 5 כפול 5, ואומר 5 בשלישית. מספר האיברים ב-U יהיה 5 בשלישית, כלומר 125. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור עוד כמה תרגילים, אבל מעל שדה אינסופי. תודה רבה לכם.